היי, אנחנו בשיעור החמישי. אתמול למדנו להסתכל על המחשבות שלנו מהצד. לראות אותן פשוט כאירועים שחולפים לנו בראש, במקום להזדהות איתן. היום נלמד טכניקה פרקטית שמייצרת אפילו יותר מרחק פסיכולוגי מהמחשבות האלה. אנחנו קוראים לזה תיוג, או באנגלית טאגינג. בואו נתחיל. תשבו בנוח ותעצמו עיניים. היום נרד לרזולוציה עדינה יותר של הגוף. במקום לחפש משקל ונוקשות, אני רוצה שתחפשו עקצוצים. תסרקו את כפות הידיים, את הפנים או את הרגליים. במקום לחשוב מילים כמו יד או רגל, אולי תרגישו שם רק זרמים קטנים, פולסים חשמליים של מערכת העצבים. חום, קור או תנועה זעירה. ההקצוצים האלה הם רק מידע גולמי, דאטה שהגוף משדר למוח. אתם לא מנסים לשנות אותם, פשוט תנו להם להיות שם. בדיוק באותו אופן אנחנו הולכים להתייחס למחשבות שלנו היום, כמידע חולף. הטכניקה היא כזו, תישארו עם העוגן שלכם, הנשימה או ההקצוצים בידיים. כשנשים לב שהלכנו לאיבוד במחשבה, אנחנו עוצרים לשנייה, מתייגים אותה, אומרים לעצמנו מחשבה, ואז מתחילים שוב. אם הקשב הלך לפגישה שיש לכם מחר, תתייגו את זה בשקט בראש, תכנון. אם נזכרתם במשהו מהעבר, זיכרון. אם עולה ביקורת עצמית, שיפוט. ברגע ששמתם על זה תווית, לקחתם למחשבה את הכוח שלה, ואז תרפו ממנה ותחזרו לעוגן. תנסו את זה עכשיו. יושבים, נושמים, מחכים למחשבה הבאה. ברגע שהיא מגיעה, תיוג עדין וחזרה. תכנון, דאגה, מחשבה.
התיוג צריך להיות רך, רק 5% מהקשב. שאר ה-95% הם החזרה לגוף, לנשימה או להקצוצים. יפה. במהלך היום, כשאתם מרגישים שאתם נשאבים לתוך מחשבות, תנסו לעשות את התיוג הזה. אם המחשבות הן לחץ או כעס, פשוט תגידו לעצמכם, כעס, חרדה. התיוג נותן לכם את המרווח לבחור איך להגיב. ולפני שניפרד, קחו שנייה להכיר בעובדה שאימנתם עכשיו את המוח שלכם. 10 דקות של תרגול יומי מייצרות אפקט מצטבר ומחבטות מחדש את מערכת העצבים שלכם להתמודדות טובה יותר. נתראה בשיעור הבא.